שקשורות לחג סוכות ולשמחת בית השואבה. הדבר הראשון, הנקודה הראשונה זה, יש מדרש שאומר על הפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים. אז חז"ל דורשים, מדוע זה נקרא היום הראשון? אומרים חז"ל, המדרש אומר, שזה נקרא יום ראשון לעוונות. ביום הכיפורים סלחו ברוך השם לכל עם ישראל לכל העוונות, ומיום כיפורים עד היום הראשון של סוכות יש חמישה ימים. אז חז"ל אומרים, בחמישה ימים האלה, שעכשיו אנחנו נמצאים בתוכם, לא סופרים לעם ישראל עוונות. אם אדם חלילה עושה עוון, לא נחשב לו בימים האלה. כתוב במפרשים, שכמובן שלא הכוונה שמישהו ילך לעשות בכוונה עבירות, ודאי שזה לא זאת הכוונה. אלא קרה שאדם נכשל, אז בימים האלה כל הכישלונות אדם עשה בשוגג, אונס, חצי רצון, לא משנה, אז לא סופרים לאדם את העוונות בחמישה ימים האלה. מתי מתחילים לספור את העוונות? רק ביום טוב הראשון של סוכות. רק ביום טוב הראשון של סוכות מתחילים לספור את העוונות. אז יש לנו חמישה ימים שאין עוונות, אין עוונות לעם ישראל. וזו שאלה שהרבה שואלים, איך זה יכול להיות? מה הסיבה, מה המיוחד שבחמישה ימים האלה הקדוש ברוך הוא לא מחשיב את העוונות של עם ישראל? אומר החתם סופר, בספר שנקרא דרשות החתם סופר, אומר יסוד מאוד נפלא ועמוק בדבר הזה. למה לא סופרים לנו בחמישה ימים האלה את העוונות? אומר ביום הכיפורים, אז היום כתוב של עיצומו של יום מכפר. מה הכוונה עיצומו של יום מכפר? יום הכיפורים זה יום מאוד מאוד גבוה. הנשמות ביום הכיפורים, הנשמות עולות לעולם רוחני מאוד גבוה, שנקרא עולם התשובה או עולם הבינה. שעולים לעולם הזה, הנשמות עולות לעולם הזה, זה מה שאנחנו קצת טיפה מרגישים ביום הכיפורים. שעולים לכזה מקום גבוה, שם מוכלים עוונות לעם ישראל. זה מקום כזה שברגע שאדם מגיע למקום הזה, מוכלים לאדם את העוונות שלו. אומר החתם סופר, ביום הכיפורים זה מאיר בכזה כוח גדול, בכזה אור גדול, המקום הזה. אז במוצאי יום כיפורים, שעבר היום, עברנו, אז זהו, ירדנו מהמקום הזה. הוא אומר, עדיין עד סוכות ממשיך האור הזה של יום הכיפורים להאיר בנשמות שלנו, ואם אדם נכשל ועושה עוונות, אז מיד האור של יום הכיפורים מכפר לו על העוון הזה. לכן לא מחשיבים בימים האלה את עוונות ישראל. זה הכל נמשך עדיין מכוח של יום הכיפורים, שיש את האור הזה של עולם התשובה, עולם הבינה, ומכוח זה מוכלים לעם ישראל את העוונות. כך אומר החתם סופר, כך הוא מסביר את זה. אז רבנו אומר, יש תורה בליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר שהצדיק נקרא עולם הבינה. מה הכוונה הצדיק נקרא עולם הבינה? ברגע שאדם מחובר ומקושר עם הצדיק, אז הוא מחובר ומקושר עם עולם הבינה. ככל שאדם יותר מקושר עם הצדיק, מה זה מקושר? לומד את התורה של הצדיק, מקיים את העצות, מרגיש קשר והתחברות פנימית עם הצדיק, אז על ידי זה האדם בעצם עולה ונכלל בעולם הבינה. ההתחברות עם הצדיק, כך רבן אומר, שההתחברות עם הצדיק זה עולם הבינה. על פי זה, זה יוצא דבר נפלא מאוד, שעכשיו אנחנו מבינים, רבנו אמר, שאמר מי שהיה אצלי, מי שמקושר איתי, אל תלך להיות, אל תעשה עבירות במזיד, אבל את השגגות שלך, מה שאתה שוגג אני לוקח על עצמי. אז ולא הבנו, איך רבנו לוקח את זה על עצמו? מה הכוונה הוא לוקח על עצמו? אבל לפי החתם סופר, עכשיו זה מובן. מדוע? מכיוון שיש כזאת בחינה, שהאור של עולם התשובה כל הזמן מאיר על האדם. ככל שאדם, כמו שבארבעה ימים האלה, חמישה ימים האלה, אחרי יום כיפור, עדיין אנחנו מחוברים עם יום הכיפורים, אומר החתם סופר, כך מי שמחובר בנפשו עם הצדיק, אז האור של הצדיק כל הזמן גורם לו, כל הזמן עושה אצלו מחילת עוונות. גורם לו מחילת עוונות. אז זה, לכן רבנו אמר
שכל מי שמקושר איתי, רק שאל תהיה מזיד. השגגות שלך, אני לוקח את זה על עצמי. כי הצדיק זה בחינת יום הכיפורים. בחינת עולם התשובה, מחילת עוונות. כך זה הפירוש לפי החתם סופר. לפי החתם סופר, זה לכן מוכלים לנו ב4-5 ימים האלה את העוונות. הבני שכר אומר פירוש אחר לגמרי. אומר סוכות, ידוע, זה נקרא, עוד מעט אנחנו גם קצת נרחיב בזה, בדבר הזה, זה נקרא אור החסדים. מה זה סוכות? בסוכות מתגלה האור של האהבה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. זה המהות של חג סוכות. זה נקרא, זה רבי, הזוהר הקדוש אומר, מביא את זה, רבנו ארי, כל תלמידי רבנו ארי, כל הכוונות זה איך החסדים והאהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא מתגלים בחג סוכות. אז אומר החתם, אומר הפני שכר, ביום הראשון של חג סוכות מתגלה מידת האהבה. ואומר, כתוב בגמרא, כל העושה תשובה מהאהבה, מה קורה עם העבירות שלו? אם הוא עושה תשובה מהיראה, מוכלים לו על העוונות. אבל אם הוא עושה תשובה מהאהבה, מה הדין של העוונות שלו? מתהפכים להיות זכויות. אז מה, כל העבירות שלו הופכים להיות זכויות. אז אומר הבני שכר, מכיוון שסוכות זה חג, זה האור של האהבה, מתחילים לספור את העוונות של עם ישראל. למה אז מתחילים לספור את העוונות? כי מיד הם מתהפכים להיות זכויות. אז כדאי לספור את העוונות. עד חג סוכות עוד אין את האור הזה הגדול. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא ספר לכם את העוונות. אבל הפוך, זה לטובתנו שהוא ספר לנו את העוונות. כי כל עוון שנעשה יתהפך מיד להיות זכות. אז לכן הם סופרים את העוונות, שיתהפך לזכויות. זה היה נקודה אחת. עכשיו, נתבונן קצת בעומק הדבר. קצת, מעט הספקנו להזכיר את זה לפני ראש השנה, שרבנו, הארי הקדוש כותב, שכל סדר הזמן מראש השנה עד שמחת תורה, זה יוצא בדיוק 22 יום, כל ה-22 יום האלה זה למעשה סדר אחד, זה תיקון אחד שמחולק לכמה שלבים. יש בזה כמה שלבים, ובכתבי רבנו הארי יש עריכות מאוד גדולה על כל הסדר הזה. על כל הסדר, מה קורה בראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, אחר כך סוכות, מה המהות של כל מצווה ומצווה, איזה תיקון זה עושה, והכל זה למעשה בניין אחד. אנחנו בונים בניין אחד, והבניין הזה שאנחנו עוסקים בבניין, בבנייה שלו, בימים האלה, שבין ראש השנה לשמחת תורה, זה יהיה כל השנה שלנו. למעשה, זה תוכנית, זה התוכנית הרוחנית, מה הולך להיות עם כל יהודי במשך כל השנה. לכן, הרבה יותר קל לשנות דברים בימים האלה, מאשר אחר כך. עכשיו, כל מה שאנחנו עושים עכשיו משפיע מאוד מאוד, משפיע מאוד מאוד על מה שיהיה כל השנה. אחר כך יותר קשה לשנות, הרבה הרבה יותר קשה לשנות. אז כתוב בספרים הקדושים שלשנות דברים אחר כך זה כמעט בלתי אפשרי, כי כבר קבענו את זה. יש פה כבר מהלך מסוים. אבל עכשיו, בימים האלה, אז אנחנו יכולים מאוד מאוד להשפיע. אנחנו קובעים למעשה את כל מה שהולך להיות. נגיד משל, למה הדבר דומה? יש איזה תוכנית. זה יכול להיות אדם מתכנן לבנות כלי, מישהו מתכנן לבנות בית, אולי מפעל מתכנן לעצמו איזה מהלך של ייצור מסוים. ויושבים ומתכננים, העלו את זה על הכתב, חתמו, הציעו את זה לשטח. עכשיו זה הזמן שמעלים את זה על הכתב. מתכננים וכותבים. אחרי שכבר כותבים וחתמים, הרבה יותר קשה לשנות דברים, כבר הדברים התחילו לזוז, כבר התחילו לעשות דברים. ברגע שמתחילים לעשות דברים בתוך העבודה, ידוע, זה הרבה יותר קשה. יש שבונים בית, להתחיל להזיז קיר בתוך הבית זה מאוד קשה. אבל בשלב התכנון של הבית, להזיז קיר, זה הרבה יותר פשוט, עוד לא עשו שום דבר. אז הימים האלה זה נקרא התוכנית של כל השנה. התוכנית הרוחנית של כל השנה. אז מסביר רבנו הארי את כל הסדר, מה בעצם נעשה בראש השנה, ביום הכיפורים, בסוכות. וחשוב לדעת את זה, שאנחנו נדע מה אנחנו יכולים לפעול. כי ככל שאנחנו לא יודעים יותר, אז בעצם יש לנו כלים לפעול עם זה פעולות נפלאות מאוד. בכלליות, אנחנו ניגע בזה בכלליות. נדבר על זה קצת בכלליות, מה זה שלושת השבועות האלה. מראש השנה עד יום הכיפורים, אומר רבנו הארי, אנחנו מתקנים את הגבורות. ככה זה נקרא. זה אנחנו מתכננים את הגבורות שיהיה כל השנה.
מיום הכיפורים עצמו, ממוצאי יום הכיפורים, נגמר יום הכיפורים, מתחיל עכשיו עד שמחת תורה, זה נקרא תיקון החסדים. יש לנו 10 ימים אנחנו מתקנים את הגבורות, ואחר כך יש לנו עוד 12 יום שאנחנו מתקנים את החסדים. כך זה, יש אריכות גדולה מאוד בכל הספרים הקדושים, תיקון הגבורות ותיקון החסדים. אבל אנחנו רוצים לדעת הלכה למעשה. מה זה נקרא, מה המשמעות? כשאומרים לנו תיקון הגבורות, תיקון החסדים, אנחנו לא מבינים מה אומרים. אנחנו לא מבינים מה משמעות הדברים. אנחנו רוצים להבין את המשמעות של הדברים, מה זה נקרא לתקן את הגבורות, מה זה נקרא לתקן את החסדים. הגבורות שאנחנו מתקנים, זה נקרא לתקן את כל הניסיונות והצמצומים והקשיים שאדם הולך לעבור בשנה הזאת. הוא מסביר רבנו הארי הקדוש, שאומר, הרי הקדוש ברוך הוא חפץ שיהיה ניסיון לאדם, שיהיה בחירה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה מבטל את הכל כידוע. הוא הקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא היה רוצה שלא יהיה לנו שום ניסיון, שום קושי. אז הוועדה שהיה יכול. אבל הוא רוצה שיהיה לנו ניסיונות ויהיה לנו קשיים. אנחנו, מה אנחנו רוצים? שזה יהיה, שזה יהיה ממותק. הכוונה שזה לא יהיה ניסיונות יותר מדי קשים. אנחנו מבינים, העולם הזה זה התמודדות. העולם הזה זה קושי. אז אנחנו חייבים לעבור פה את ההתמודדות ואת הקושי. רק מה אנחנו רוצים שזה יהיה? שזה יהיה ממותק. מה הכוונה ממותק? שלא יהיה יתר על המידה. ברגע שיהיה לאדם חלילה ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, או קושי שקשה לו לעמוד בו, אז הוא יישבר. אנחנו לא רוצים שהוא יישבר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יישבר. מראש השנה עד יום הכיפורים, אנחנו, זה נקרא, המתקנו את הניסיונות ואת הקשיים. אנחנו פעלנו שהניסיונות והקשיים יהיו יותר קלים במשך כל השנה. זה עד יום כיפור. אחרי זה, זה נקרא תיקון הגבורות. תיקון הגבורות זה נקרא, זה לקבוע שהניסיונות לא יהיו קשים מדי. אבל מיום כיפור ואילך, אנחנו מתקנים את החסדים. מה זה נקרא תיקון החסדים? כל דבר ודבר בעולם, אנחנו צריכים להמשיך לתוך הניסיון שלנו, לתוך הקושי שלנו, אנחנו צריכים להמשיך אור של חסדים. מה זה נקרא להמשיך אור של חסדים לתוך הקושי ולתוך הניסיון? מה שמבטל את הניסיון ואת הקושי בכל דבר זה, ברגע שאדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך הניסיון ובתוך הקושי. זה נקרא אור החסדים. אור החסדים זה לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך הניסיונות. הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו ניסיונות. ברגע שאדם עומד בניסיון, ובאיזה קושי, עובר עליו איזה קושי, באותו רגע הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. בוא ניקח דוגמה, שאני אחיה את הדבר הזה. אם אדם רגיל שיש לו איזשהו מצב, ברוך השם יש לו הוצאות, יש לו הכנסות, פחות או יותר זה מאוזן, איכשהו הוא מסתדר, מעביר את החודש. פתאום הגיע מצב, פיתרו אותו מהעבודה, יש קשיים, אם הוא בעל עסק, פתאום אין לו הכנסה בעסק, והחודש הזה, הוא לא יודע איך הוא הולך לגמור אותו. הוא לא יודע מאיפה יהיה לו מספיק כסף לכל מה שהוא צריך לכל החודש הזה. זה נקרא גבורות, זה נקרא צמצום וקושי שהאדם נמצא בתוכו. בעצם, אם נשאל את השאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצב הזה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לתוך מציאות של שיהיה לנו כזה ניסיון וכזה קושי, שבעצם אנחנו ניבהל, האדם פתאום שהוא לא יודע מה הוא יעשה מחר, איך הוא יביא כסף הביתה לכל הדברים שהוא צריך באופן טבעי, לכל אדם, מה זה עושה, דבר ראשון, מה זה גורם לו, הוא ניבהל מזה. בפרט אם יש לו משפחה ויש לו אחריות, הוא לא חי לבד בעולם וזה מוטל עליו, אז באותו רגע הוא ניבהל, מה יהיה המציאות מחר? הקושי, זה נקרא הגבורות. זה נקרא הקושי, זה נקרא הניסיון. איך אנחנו בעצם מבטלים את זה? איך אנחנו ממתיקים את זה וזוכים שהבעיה הזאת תיפטר? בדרך כלל, אם נלך לשאול, נלך לרחוב, נעשה סטטיסטיקה ונתחיל לשאול אנשים, אני אגיד, מה הבעיה? מה זאת אומרת? תלוי, מאיפה, באיזה אזור אנחנו שואלים את השאלה. יש כאלה שיגידו לך, טוב, אז עכשיו לך תעבוד, 22 שעות. תשים את הראש ככה לשעתיים וכל 22 שעות תעבוד. יש כאלה שיגידו לך, מה הבעיה? יש לי פה חברים טובים, נעשה איזה, יש פה איזה בנק, נעשה פה איזה שוט, נפתור את כל הבעיה. כל אחד יש לו שיטות איך לפתור את הבעיה. אבל צריך לדעת שבאמת זה לא פותר את הבעיה. כל מה שאמרנו, זה בכלל לא פותר את הבעיה. מדוע זה לא פותר את הבעיה?
מכיוון שאם לאדם יש קושי, צריך לזכור, אסור לנו לשכוח מאיפה הקושי הזה בא. הקושי הזה לא בא מהטבע, זה לא בא בגלל שעכשיו יש בעיות בשוק, אז אין לי לקוחות מספיק בעסק. זה הכל, זה רק זה דמיונות שאדם חושב ככה. יש לך קושי, כלשהו, הקושי הזה, זה נגרם מאת הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה להעמיד אותך בניסיון. אתה לא תעמוד בניסיון הזה, אין שום בעיה, תחליט ללכת לשדוד בנק. שדדת בנק, הבאת את כל הכסף. אתה עמדת בניסיון של הקדוש ברוך הוא, לא עמדת. מה יהיה? מחר בבוקר, יותר לך ניסיון חדש. אין לו שום בעיה. אז עכשיו יהיה לך ניסיון חדש. אצל הקדוש ברוך הוא זה רק מתחלף מניסיונות מניסיונות. שאדם לא עומד, לא הולך על נקודת האמת, הוא חושב שהוא פתר את הבעיות. לא פתרת את הבעיות. הולדת בעיות חדשות. מדוע? כי כל אדם חייב לעבור ניסיונות, והניסיונות האלה הם הבנייה האמיתית של כל אחד מאיתנו. שאנחנו עוברים ניסיונות, ובתוך הניסיונות אנחנו לומדים לזהות, לומדים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הניסיון, לא להיפרד ממנו. אבל לכן, מה שבאמת מבטל את הבעיה במהות שלה, וזה נקרא טיפול שורש, כל דבר יש לו רמז, גם בטיפולי שיניים יש רמז. יש טיפול רק להשקיט כאב, אבל לא פתרת את הבעיה, השורש הוא פה בעייתי. אתה עד שלא תעבור טיפול שורש, השן הזאת, בסדר, זאת כמה ימים, תמשיך להציק לך. טיפול שורש זה נקרא, רבי נתן מסביר, טיפול שורש זה שאתה מתקשר עם שורש הבעיה. ושורש הבעיה זה לראות ולחיות שהקדוש ברוך הוא זה שהביא לך את הבעיה. הבעיה הזאת לא נולדה מהטבע. זה לא שעכשיו מישהו חולק עליך, יש פה בעיה בכל השוק העולמי וכן הלאה, ואין פרנסה בכל כדור הארץ. אמרים שאין כסף יש עכשיו הרבה בעיות, יש אנשים שאומרים שאין כסף. אין כסף? יש פה עכשיו אין סוף כסף בכדור הארץ. אגב זה מתחלק, זה כבר הקדוש ברוך הוא קובע איך הדברים מתחלקו. ברגע שלנו יש ניסיון, ההמתקה האמיתית, ביטול הבעיה האמיתית זה שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא דרך הדבר. לא שאנחנו פותרים את הבעיה בטבע. אין בעיה לעשות השתדלות טבעית. הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו לא לעשות השתדלות טבעית. אבל אם אנחנו לא מחברים את זה לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו צריכים לדעת, מחר בבוקר תהיה בעיה חדשה. אין לזה, לא פתרנו באמת את הבעיה. וזה היכולת, הכוח, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המציאות שלנו, זה נקרא אור החסדים. אור החסדים זה נקרא שאדם יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הניסיון. בכפי כמה שאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כך הוא פתר את הבעיה. פתרון הבעיה האמיתי זה לא לפתור את הבעיות פה, בעולם העשייה, במעשה. למרות שמותר לנו, ולפעמים אנחנו גם חייבים לעשות השתדלות פה בעולם העשייה. זה מסיבות אחרות, אנחנו צריכים לעשות השתדלות. אבל אנחנו צריכים לדעת שהפתרון האמיתי של כל הבעיות זה שאנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות. אם אנחנו לא מתחברים עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות, אז זה לדעת מחר תהיה בעיה חדשה, לקדוש ברוך הוא אין בעיה, אתה לא רוצה, לא פתרת את זה, אז מחר יהיה עניין חדש לגמרי. זה נקרא אור החסדים. אור החסדים, היסוד שלו, זה היכולת של האדם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. בימים האלה, אומר רבנו הארי הקדוש, יש ארבעה שלבים יש, בבחינה של החסדים. יש ארבע דרגות, 1, 2, 3, 4, של דרגות של קבלת חסדים. כשאנחנו מקבלים בימים האלה את החסדים, זה נותן לנו כוח לכל השנה להתחבר עם החסדים. וכמו שאמרנו, מה זה נקרא להתחבר עם החסדים? להתחבר עם החסדים זה נקרא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לדעת מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. השם עשה את זה. למה הוא עשה את זה? לפעמים אדם יודע, לפעמים הוא לא יודע. אבל הוא יודע, העיקר זה שאדם לא ייפרד מהקדוש ברוך הוא, אדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל יש אדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך הניסיונות, מתוך הקשיים, זה נקרא אור החסדים. לקבל את אור החסדים לכל השנה. עכשיו אנחנו מקבלים אוצר. אנחנו מקבלים אוצר, עדיין זה לא מגיע בהלכה למעשה. עכשיו אנחנו מפקידים את זה באיזה בנק. יש בנק למעלה, בנק בשמיים, שעכשיו אנחנו מפקידים חסדים בשביל כל השנה. בארבע דרגות, יש לנו ארבע דרגות, שלפי איך שאנחנו משתמשים בזה, איך שאנחנו זוכים לנצל, אנחנו ממשיכים חסדים. עכשיו האדם צריך לעשות, זה כמו שהאדם עכשיו עושה איזה חסכון בבנק,
כמה שיותר יפקיד, עוד מעט סוגרים את החשבון, זה מתחיל לסבור ריב. יהיה לך ריביות, יהיה לך, מתי שתצטרך, תוכל להשתמש בחשבון הזה. אנחנו עכשיו בשלב ההפקדה, אנחנו מפקידים חסדים, מפקידים חסדים בבנק החסדים. במשך כל השנה אנחנו נשתמש בחסדים האלה. וכמו שאמרנו, החסדים הזה, החסדים, המשמעות שלהם זה, הכוונה, היכולת של האדם לחיות את המציאות עם הקדוש ברוך הוא. כי זה המתקה האמיתית. אין שום המתקה אחרת. אדם עכשיו, למשל, היה לו בעיה בפרנסה. נגיד, היה לו מישהו בא ונתן לו עכשיו מיליון דולר, מזומן. לא פתר לו את הבעיה, סידר אותו ל-10 שנים הקרובות ברווח. תדעו לכם, אם הוא לא מקשר את זה לקדוש ברוך הוא, לא עשה שום דבר. מחר בבוקר הקדוש ברוך הוא יביא לו בעיה אחרת. מדוע? כי אמרנו, כל הבעיות, הם הנקראים הגבורות, הם סיבות, זה נקודה מאוד עמוקה. הבעיות, הגבורות, זה הדינים, הצמצומים שעוברים עלינו, כולם נועדו בשביל דבר אחד, להביא אותנו להתחברות עם הקדוש ברוך הוא, להכניס אותנו למציאות של מלחמה שדרכה נתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אם לא ניצלנו את זה, אם אנחנו לא מנצלים את ההתחברות הזאת עם הקדוש ברוך הוא, אז מה עשינו? אז הקדוש ברוך הוא עכשיו הביא דרך חדשה, דרך אחרת, כדי להכריח אותנו להתחבר איתו. כי בסופו של דבר, כל העולם כולו הולך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. רוצים, לא רוצים, כן רוצים, לא רוצים. רבנו אמר, כן יאכלו אצלי, לא יאכלו אצלי, כן יתפללו, לא יתפללו. הקדוש ברוך הוא אומר, כן תרצו, לא תרצו, אתם תתחברו איתי בסופו של דבר. אני, זה לא יעזור לכם, לא ידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא יביא את כולם. איך הוא יעשה את זה? אנחנו מתפללים שהכל יהיה רק ברחמים ובחסדים. אבל אם יהיו אנשים שלא ירצו להקשיב, לא ירצו להקשיב, אז הקדוש ברוך הוא הולך. אז אומר המדרש, צמצום אחד, לא הקשבת, עוד יותר יכבידו עליך, לא הקשבת, עוד יותר יכבידו עליך. עד שאתה תבוא למצב שאתה תצעק, אבא בשמיים תרחם עליי. חס ושלום, אני אומר, זה רק אפשרות, זה לא יקום ולא יהיה. אבל אם ירצו ללכת, יגידו, חייבים לגייס את כל מי שיש לו, לא רוצה ללמוד תורה, חייב ללכת לצבא, יתחילו עוד ועוד ועוד, גזרות על התורה, גזרות על התורה. מה הקדוש ברוך הוא יעשה? הקדוש ברוך הוא אומר, אתם הולכים ללחם עם התורה? אני נתתי תורה, אני רוצה שילמדו תורה. אז כשנלחמים נגד לומדי תורה, לא נלחמדים נגד הלומדי תורה, נלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן תורה שנלמד אותה, ועכשיו באים אומרים, לא, אנחנו נצמצם את הלומדים. אז אתה רב עם הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לריב עם הקדוש ברוך הוא? אז הוא יצמצם אותך, אל תדאג, יש לו את הדרכים שלו. אנחנו מתפללים שעל כולם זה יהיה ברחמים וחסדים. ברגע שיעוף, לא יעוף, לא יקרה. אני רק נתתי את זה דוגמה. אם חלילה, חס ושלום, יעופו טילים, מי יחשוב בכלל על זה? אז הם התחילו להתרוצץ בכל מיני כיוונים, ואם זה ילך, חס ושלום, זה לא יקרה. רק אני מסביר את זה ברעיון. להתחיל להיות מצומצם יותר ויותר. אז אתם תראו שהרב יאיר לפיד יתחיל להגיד תהילים, יגיד תיקון הכללי, יגיד כולם ייסע לרבי שמעון בר יוחאי, יהיו מלגות מיוחדות לכל מי שייסע לרבי שמעון בר יוחאי, משרד האוצר, שר האוצר נותן מלגות מיוחדות. זה לא הולך ככה, עם הקדוש ברוך הוא אפשר לשחק. זה הכל תיקון הגבורות, זה נקרא תיקון הגבורות, זה תיקון הבעיות, תיקון הצמצומים. שזה המהות העמוקה של הדבר הזה, להבין בעיות זה לא בא מהעולם הזה. זה רק לבושים, זה רק נראה, זה הצגה כזאת, זה כאילו בא מהעולם הזה, זה הניסיון. והעבודה שלנו זה להבין מאת השם הייתה הזאת, הקדוש ברוך הוא גזר את הדבר הזה. אמרת, אתה יכול להתבקר איתו, טוב, פתרת את זה פה, אז מה, לא פתרת את הפתרון האמיתי. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, תתחברו איתי, מתוך הגבורות, תתחברו איתי, אתה לא מתחבר איתי, אז בסדר. אתה בחרת לא להתחבר דרך הצמצום הזה איתי, אז אני אוליד לך, יש לי תוכנית בשמיים, יש תוכנית מחשב שמתכננת את כל המהלכים. אתה לא התחברת דרך הבעיה הזאת, מחר בבוקר ירדו 4 בעיות חדשות. תתחבר שם דרך 4 בעיות. לא התחברת דרך 4 בעיות, מחרתיים יש 16 בעיות. זה לא יעזור. לכן רבנו אומר את הלשון הזאת בשיחות הר"ן, תסבול מעט כדי שלא תסבול הרבה. כך רבנו אומר. שאתה, ברגע שממתיקים את זה בהתחלה, אז אתה המתקת את זה. אז ההמתקה זה האור החסדים. עכשיו, בימים האלה, אנחנו למעשה צוברים כוח. זה כמו שאנחנו מפקידים למעלה, בבנק, חסדים לכל השנה. כשמה זה חסדים? נזכור, מה זה חסדים? חסדים זה הכוח של האדם לחיות את הבעיה עם הקדוש ברוך הוא. לא לחיות את הבעיה נפרד מהקדוש ברוך הוא. הפוך, להתחבר מתוך הבעיה לקדוש ברוך הוא. עכשיו מישהו יצר לך בעיה.
במקום ללכת להרביץ לו, לשים לו מטעני חבלה, או ללכת לשדוד בנק, לא משנה, אבל אדם רץ לשדה. רץ לשדה, יש לי ידיד טוב, שעד לפני כמה שנים הייתה בעיה, היה בבית, בחצר, היה תלוי, לפי סוג הבעיה, זה היה אקדח, היה תת מקלע, היו מטעני חבלה, אם היה ממשיך, היה גם, אני מאמין שמגיע לשם RPG וטילים, הכל היה הולך להיות איזה מחסן אצלו בחצר. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותו, חזר בתשובה, התקרב לרבנו, אז עכשיו אני בקשר איתו, יש לו גם בעיות, תמיד יש בעיות. מה הוא עושה עכשיו שיש בעיות? הוא חסר שדה. זה בדיוק הנקודה. במקום ללכת לרוץ לאקדחים, לכלי נשק, יש לך בעיה, לך תדבר עם הקדוש ברוך הזה, לך תצעק לשם. זה נקרא אור החסדים, זה ההמתקה. להתחבר עם, מתוך הבעיות, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, לא להיפרד. אז עכשיו, בזמן הזה אנחנו בונים את הבחינה הזאת. מה שנעשה, הפעולה שלנו עכשיו זה לבנות את האור של החסדים לכל השנה. איך זה נבנה? אמרנו, יש ארבעה שלבים בזה. ארבע דרגות יש בדבר הזה. ברור. יש בזה ארבע דרגות. הדרגה הראשונה זה החמישה ימים בין יום הכיפורים לסוכות. עצם העובדה שעכשיו אנחנו בימים האלה, כל אחד עוסק באיזשהו מצווה, באיזשהו דבר טוב, אחד בונה סוכה, אחד קונה ארבעת המינים, אחד נותן צדקה, אחד הולך לשמוע שיעור, אחד מתפלל. עצם העובדה שאנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת של החמישה ימים האלה, שבהם אנחנו נמצאים, זה עצמו הדרגה הראשונה לקבל אור החסדים לכל השנה. עכשיו, כל מצווה, כל דבר, כל פעולה שאדם עכשיו עושה, זה מתחילה הפקדה. כך אומר רבנו ארי, מתחילים להפקיד בבנק למעלה חסדים. מה הכוונה? עכשיו, מכוח הפעולות שאנחנו עושים, לא צריך לעשות משהו מיוחד. רק להיות יהודי, יהודי ישר, יהודי כשר, שמשתדל לקיים איזשהו מצווה, משתדל לקיים איזה דבר טוב, הולכים להתפלל שחרית, אדם קורא תיקון הכללי, אדם עושה התבודדות, אדם נותן צדקה. מה שאדם עושה עכשיו זה סגולת הימים. רבנו ארי כותב, זה סגולת הימים. שסגולת הימים הזאת זה להפקיד לכל השנה אור של חסדים. מכוח החמישה ימים האלה, זה הדרגה הראשונה. אומר רבנו ארי, זה הדרגה השנייה, זה הסוכה. לשם כך ניתנה לנו מצוות סוכה. מה זה מצוות סוכה? מה עשינו בסך הכל? בטבע, בעשייה, בעולם העשייה. שמנו, ברור השם, ארבע דפנות, הרבה פעמים לא צריך לשים, יש כבר ארבע דפנות. בדים, לא משנה, שמים סכך, רק שיהיה סכך כשר, לסוכות. הדבר הכי פשוט, זה אפילו פחות מצריף. הרבה סוכות הן פחות בנויות אפילו מאיזשהו אוהל, יש אוהלים יותר טובים. בסך הכל עשינו בעולם שלנו, בעולם העשייה, פעולה מאוד מאוד פשוטה. אבל בעולם העשייה זה פעולה פשוטה, אבל צריך לזכור, זה מצווה מהתורה. בסוכות תשבו כל האזרח בישראל, שכל עם ישראל יושבים בסוכות, נכנסים לסוכות. אומר רבנו ארי, שהסוכה זה דבר מאוד מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט. אם עשינו את הסוכה על פי מה שההלכה אומרת, זה סכך כשר, דבר מן הצומח, שלא מקבל טומאה, כמו שכתוב בהלכה, שלוש דפנות. ברגע שאדם נכנס לסוכה, בחג סוכות, כל השבעה ימים של חג סוכות, צריך לדעת, הוא נכנס לעולם אחר לגמרי. כל העניין של סוכה זה עניין אחר לגמרי. הסכך מקבל קדושה. הגמרא אומרת שחלה קדושה מיוחדת על הסכך של הסוכה, והקדושה הזאת הוא מהירה אלינו. איזה קדושה? זה נקרא אמא מחפה, אמא מסככת על בניה. זה כמו שאמא שומרת על הילדים שלה, מישהו ראה פעם מסירות נפש יותר גדולה מאמא לילדים שלה, זה אחד הדברים הכי חזקים ובעלי עוצמה בעולם שלנו. כך הסוכה, הסכך, מאיר אור גדול של שמירה עלינו. זה נקרא אור הבינה. מה שהזכרנו קודם, זה המשך האור של יום הכיפורים. ביום הכיפורים התחלנו באור הבינה, בסוכות אנחנו ממשיכים את האור של הבינה, יורדים חסדים גדולים ועצומים. אומר רבנו ארי הקדוש, כל דקה שאדם יושב בסוכה, כמובן שזה לא יהיה, רק שזה לא צריך להיות יותר מדי, אבל כל דקה שאנחנו יושבים בשמחה, משתדלים ללמוד, לאכול, לדבר, לא משנה מה אנחנו עושים בתוך הסוכה. האדם נכנס לתוך הסוכה,
אז הוא מושפע עליו אור גדול מאוד של חסדים. אנחנו מרגישים את זה שאנחנו יושבים בסוכה, אבל צריך לדעת, הרבה יותר נעשה בהעלמה, יותר ממה שמורגש לנו. מה נעשה בהעלמה? אומר רבנו הרי הקדוש, שהמצווה של הסוכה ממשיכה את האור של החסדים, והפקדנו בבנק למעלה, עכשיו הפקדנו הרבה יותר ממה שהימים האלה. אמרנו, הדרגה הראשונה זה מה שאנחנו נמצאים עכשיו, בחמישה ימים האלה. זה הפקדנו חסדים. הדרגה השנייה זה חסדים הרבה יותר גדולים, הם נמשכים בזכות מצוות סוכה. עצם העובדה שאנחנו יושבים בסוכה, עושים סעודה, ישבנו, דיברנו עם חברים, אפילו אפשר לדבר על נתניהו אם רוצים, אם מישהו מתעניין מאוד מה קורה בפוליטיקה, וזה מאוד חשוב לו שידבר על פוליטיקה, רק תעשה את זה בתוך הסוכה. אתה רוצה לדבר על כדורגל? דבר על כדורגל. העיקר תעשה את זה בתוך הסוכה. אז יורד אור גדול של חסדים, אבל באמת האור הזה של החסדים הוא לא רק לאותו רגע, אלא זה החשבון, זה ההפקדה של האור של החסדים לכל השנה. בזכות, לכן חז"ל אומרים, שבשעה שאנחנו יושבים בתוך הסוכה, אז הסוכה הזאת היא נקראת סוכת שלומך. סוכת שלום, סוכת מגן, סוכת דוד. כל הבחינות האלה, מה זה הבחינות האלה? זה שומר אותנו כל השנה. אדם שזוכה לשבת בסוכה, בחג עצמו, כל השנה תהיה עליו השמירה. יתר על כן, בפרט, יש בזה כמובן הרבה בחינות. כמה שאדם יותר מרגיש, כמה שאדם יותר מקושר עם הדבר, זה הרבה יותר, זה נעשה הרבה הרבה יותר. איך אנחנו מתקשרים עם הדבר הזה? פשוט, אנחנו נכנסים לסוכה, בלילה הראשון, כל יום, אבל בפרט בלילה הראשון, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו נכנסים לסוכה מתוך שמחה שאנחנו זוכים לעשות את המצווה הזאת לשבת בסוכה. אנחנו מודים לך, תודה רבה שזיכית אותנו לשבת בסוכה. ההרגשה הזאת והכוונה הזאת, בפרט בסוכות, לשמוח. במה לשמוח? מה השמחה? השמחה שאנחנו זוכים לעשות את המצווה. זה השמחה. השמחה האמיתית זה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותי שאני עושה פעולה שלו, מצווה שלו, רצון שלו. על זה אנחנו שמחים. כפי השמחה שלנו, ככה האדם יהיה בשמחה ובשמירה כל השבת. כך אומר רבנו הרי הקדוש. זה דבר נפלא מאוד הדבר הזה, שזה לכאורה בעולם שלנו זה פעולה מאוד פשוטה. לעשות סוכה זה דבר מאוד מאוד פשוט בעולם שלנו. להיכנס לסוכה, אדרבה, מביאים מאכלים טובים, ושמחים בזה, לא רוצים, גם לא, הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו, אל תעשו שם איזו עבודה קשה. לא, תהנו, תיכנסו לתוך הסוכה ליהנות. תאכלו שם, תשתו שם, תדברו שם, תזמינו חברים, תשירו שירים, תרקדו, תהיו בשמחה בסוכה. וזה עושה לנו שמירה לכל השנה. אדם שזוכה לשבת בסוכה, זה הדרגה השנייה שנקרא אור החסדים. למה זה שמירה? למה האור הזה נקרא שמירה? כי אמרנו, מה זה שמירה על האדם? עכשיו, זו נקודה מאוד מאוד עמוקה. מה זה שמירה על האדם? שמירה על האדם זה לא שעכשיו צהל ישמור עלינו, החבר שלי ישמור עליי, אשתי תשמור עליי, לא. שמירה, זו נקודה עמוקה. שמירה זה שהאדם יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא פה. שיש לו איזו בעיה. ברגע שהאדם יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא פה, אין רשות לאף אחד להתקרב אליו. זה עצמו, הידיעה הזאת, ההרגשה, שאדם מרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה מה שבונה בסביבו, את החומה. מהכוח של מצוות סוכה אנחנו מקבלים לכל השנה את היכולת ואת הכוח להרגיש את הקרבה של הקדוש ברוך הוא. לכן, אומר רב חיים מוולוז'ין, תלמיד של הגאון מווילנה, הוא אומר, אפילו אדם יהיה במקום סכנה גדולה מאוד, מלחמה, הכדורים יורים סביבו, רוצים להתנקל לו, אם הוא רואה, עין בעין את הקדוש ברוך הוא, הוא יודע, אין עוד מלבדו, הוא הולך, הוא אומר, אין עוד מלבדו, שיביתי השם לנגדי תמיד, איפה שהוא לא יהיה, לא, אפשר, אסור להזיק לו. לכן, אם חס ושלום, יש איזו גזירה על האדם, אז חייבים לעשות לו היסח הדעת, להשיח את דעתו מלחשוב על הקדוש ברוך הוא, ורק ככה אפשר להזיק לו. כל עוד האדם חושב על הקדוש ברוך הוא, אין רשות לשום בריאה, שום מזיק, שום שינדלת להתקרב אל הבן אדם הזה. לכן, זה כמו שהגמרא מספרת,
שדוד נודע לו שהוא צריך להיפטר ביום שבת. אז מה הוא עשה ביום שבת? הוא רצה לחשוב כל השבת על הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ידע שיש עוד דרך. או לחשוב כל הזמן על הקדוש ברוך הוא, או מה זה הדבר השני? ללמוד תורה. אז זה אותו דבר, זו אותה בחינה. אז דוד המלך, מה היה עושה? היה נכנס שבת, הוא למד תורה עד צאת השבת. אז גם הוא אמר, גם יבוא אליי מלאך המוות, הוא לא יכול לקחת אותי. למה? אם אדם בשיביתי השם לנגדי תמיד, או אם האדם בתוך הלימוד של התורה, זה נקרא אורח חסדים, אז המלאך המוות לא יכול להתקרב. אז לכן חז"ל ידוע, זה מדרש ידוע מאוד, שמלאך המוות, באותו שבת שדוד המלך באמת היה צריך להיפטר מן העולם, בא, נשלח אליו מלאך המוות, לקחת אותו. לא יכול לקחת אותו, הוא לא הפסיק ללמוד תורה. אז מה הוא עשה? אז הוא הטעה אותו שם במשהו, העיקר הוא השיח את דעתו, השיח את דעתו של דוד המלך. באותו רגע שדוד המלך היה לו הסך הדעת, לא למד תורה באותו רגע, ולא חשב על הקדוש ברוך הוא, באותו שנייה לקח אותו מלאך המוות. אז זה נקרא אור החסדים. אור החסדים זה היכולת של האדם לראות את הקדוש ברוך הוא. הסוכה, לכן היא נקראת סוכת שלום, סוכת דוד, סוכה שמגינה עלינו, סוכת מגן, כי הישיבה בסוכה, בתוך הסוכה, היא ממשיכה לנו חסדים לכל השנה. אם לדוגמה, בעזרת השם, אולי יש לנו עוד 24 שעות, פחות מ-24 שעות, אבל אם למשל הממשלה תקבל החלטה שמחייבים, כמו לקיים את הפסוק, כל האזרח בסוכות, בשבעת ימים ישבו בתוך הסוכות כל האזרח בישראל. אז בואו אולי נעשה תקנה שכל אזרח בארץ ישראל חייב לשבת בסוכה. אפילו לא נכניס ללחץ, רק יום אחד. זהו, יום אחד נקבע יום אחד שכל ישראל ישבו בסוכה. אתם יודעים מה יקרה? אפשר להגיד לאיראן, אנחנו מבקשים לכם, תראו, אנחנו מתנדבים, תעשו ניסיון של הטילים שלכם, תראו לנו טילים. אנחנו מבקשים בקשה. בבקשה ידידותית מתוך אהבה, תראו עלינו טילים. אתם יודעים מה יקרה? אנחנו נראה את הטילים או שמסתובבים בחזרה לאיראן, או שפתאום מתפוצצים באוויר, כל מיני דברים קורים להם, אין להם רשות להתקרב לארץ ישראל. אם היינו מקיימים את הפסוק, בסוכות ישבו כל האזרח בישראל. אולי בשעות הקרובות אפשר להציע את זה לנתניהו, אולי הוא יקבל את ההצעה הזאת. חוק מחייבים, מי שלא יישב בסוכה, מכניסים אותו לבית סוהר. אז זה בית סוהר יהיה גם כאן. בצורך של סוכות. כולם ישבו בסוכות. או שירצו או שלא ירצו. אז זה אומר רבנו ארי, זה הדרגה השנייה. הדרגה השנייה זה שהישיבה בסוכה. זה ממשיך את האור של החסדים ולכוון, כפשוטו, זה הכוונה האמיתית. לכוון, הרי אני מכוון לדעת בכל הבעיות שיהיה לי כל השנה, שאמת השם זה יצא. להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מכל הבעיות שיקרה לי כל השנה בכוח מצוות סוכה. זו הדרגה השנייה. אומר רבנו ארי, הדרגה השלישית זה הלולב. הלולב, לוקחים לולב, לוקחים ארבע מיני צמחים, ערבות, הדסים, לולב כידוע, אתרוג, לקחנו ארבע מינים, תורה אמרה לנו, תנענו שלוש פעמים לכיוון הזה, שלוש פעמים לכיוון הזה, כמו שכתוב בספרי ההלכה. אומר רבנו ארי, על ידי נטילת הלולב, אנחנו ממשיכים אור חסדים נורא ואיום, נורא ואיום לתוכנו, וזה נשמר איתנו כל השנה. לכן אומרים חז"ל שארבעת המינים נקראים כלי זינם של עם ישראל. הכלי נשק האמיתיים שלנו זה לא הקור בדימונה, לא F-16, זה הטעות, זה הטעות של הממשלה, בעזרת השם, נשאר, נסביר להם שאם הם רוצים כלי נשק חזקים, אמרנו קודם שיחייבו בסוכה, אולי זה יהיה קשה מדי, ויגידו אי אפשר לחייב בסוכה. אז נגיד להם, בסדר, אתם לא יכולים לחייב בסוכה, תחייבו בארבעת המינים. שכל יהודי ייטול ארבעת המינים. אתם יודעים מה זה ארבעת המינים? ארבעת המינים, חז"ל, קוראים לזה כלי זינם של עם ישראל. זה לא סתם קוראים להם כלי זינם. זה, כפשוטו, זה הכלי נשק. מדוע? כי זה מוריד כזה אור של התחברות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שכל השנה, כל השנה אנחנו מקבלים כוח ממצוות ארבעת המינים לחיות את כל הבעיות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. בדרגה יותר גבוהה אפילו מהסוכה. למרות שהסוכה בונה, הסוכה בונה את הדרגה השנייה, וארבעת המינים בונה את הדרגה השלישית. ראיתי כתוב, אחד מתלמידי הבעל שם טוב, כותב,
ומיד אחרי יום כיפורים הזדרז האדם ללכת לקנות ארבעה מינים שהתחבר כבר עם אור החסדים. שמיד, איך שהגיע הזמן, אחרי יום כיפורים, לך תקנה את ארבעת המינים. קנית את ארבעת המינים, התחברת עם אור החסדים. זה, עוד לא הגיע הזמן של המצווה, עוד לא הגיע סוכות. רק קנית את ארבעת המינים, כבר אתה מחובר עם הבחינה הזאת. אחר כך, הבחינה השלישית זה, הבחינה הרביעית זה, זה גם בלולב עצמו. בלולב עצמו אנחנו מקיפים, אומרים הושענא, הושענא זה נקרא הקפות, אז ממשיכים את הדרגה הרביעית של אור החסדים. בפשטות, אדם שיושב בסוכה, אדם שלוקח את ארבעת המינים, מקיים את מצוות ארבעת המינים, בפרט לכוון הרני, מכוון להמשיך את אור החסדים. ולדעת, מה זה אור החסדים? אור החסדים זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא אור החסדים. כשאדם מקיים את זה ומכוון את זה, אתה צריך לדעת ולהאמין בזה. כל השנה נמשכת עלינו שמירה. והשמירה היא, לא שלא יהיה לנו בעיות, השמירה היא יותר גבוהה. יהיה לנו בעיות ונתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הבעיות. לא ניפרד ממנו. כי זה נקרא החסדים האמיתיים. שמתוך הבעיות אנחנו כל הזמן מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, לא נפרדים ממנו. כל זה אנחנו ממשיכים עכשיו מהימים האלה. הכוח להתחבר עם הקדוש ברוך הוא נמשך מחג סוכות. זה נקרא האור החסדים של חג סוכות. אחר כך אומר אחד מתלמידי רבנו ארי, אמרנו שהבחינה הראשונה של אור החסדים זה, שהיא הכי חשובה ביותר, היא היסודית, היא השורש של כל אור החסדים זה, ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. אבל הוא אומר, יש עוד בחינה אחת, מאוד מאוד חשובה ועמוקה בבחינה של אור החסדים זה התחברות. אמרנו, הבחינה הראשונה זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הבחינה השנייה זה להתחבר בינינו, להרגיש את אהבת ישראל, לדעת שהקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי והוא הבטיח לנו ולא ידח ממנו נידח, וגם מישהו כן מוצא חן בעיניי, לא מוצא חן בעיניי, זה לא... לדעת, ללמד זכות ולראות בעין טובה כל יהודי. ולדעת, להתחבר עם כל יהודי זה עבודה, זה עבודה. מדוע? כי מצד הטבע שמושרש בתוכנו, וכל אחד יש לו במידות שלו, מושרש בתוכנו טבע לא להתחבר. להתחבר עם מי שהוא כרגע, יש לי אינטרס. מישהו עכשיו נותן לי איזה משהו טוב שאני רוצה, אז אני מתחבר איתו. אבל ברגע שהוא לא נותן לי את זה, אז אני לא מכיר אותך. לצערנו הרב, אנחנו רואים שאדם שלא מקושר באמת עם האמונה ועם התורה, אז הפירוד והמחלוקת מאוד מאוד חזק. כי זה לפני הגאולה, זה אחד הניסיונות הכי גדולים שהיצר הרע מוריד לעולם זה עולם הפירוד. עלמא דפירוד, ככה הזוהר הקדוש קורא לזה. זה פירוד בינינו, זה פירוד בין נשמות ישראל. אז אומר אחד מתלמידי רבנו ארי, שהבחינה השנייה שיש באור החסדים, זה לקבל את ההשגה, לקבל את ההבנה עד כמה חשוב החיבור בינינו. ומה זה החיבור בינינו? חיבור בינינו זה לא אומר שאנחנו תמיד נלך יד ביד. יש ברוך השם, יש כל כך הרבה יהודים, כל כך הרבה אנשים אנחנו פוגשים. חיבור בינינו זה לא בהכרח חיבור במעשה, בעולם המעשה, בעולם העשייה. חיבור זה בנשמות. איך יוצרים חיבור בנשמות? חיבור בנשמות יוצרים על ידי עין טובה. שברגע שיש לנו, נזכה, שיהיה לנו עין טובה להסתכל על השני, מה זה עין טובה? לדון את השני לכף זכות. לדעת, הוא עשה איזה שטות, הוא צייר אותי, עשה פה שטות אחרת, הזיק. בסדר, הוא לא כל כך אשם בזה שהוא עשה. להתחיל לראות את המהלך הזה שהוא לא אשם במה שקרה וכן הלאה. זה נקרא הבחינה השנייה של אור החסדים. לכן, בכלליות אור החסדים זה אור של חיבור. חיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, חיבור בינינו לבין עצמנו. חיבור של נשמות ישראל. ולכן, מכיוון שהאור הזה מתגלה על ידי מצוות סוכה, אבל גם מתגלה על ידי סודות התורה. סודות התורה, שיבוא משיח צדקנו וילמד את כולנו סודות התורה, אז הכל יתבטל, אז יהיה חיבור גדול מאוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, חיבור בינינו גדול בינינו לבין עצמנו. לכן רבי שמעון בר יוחאי, שהיה הראשון שזכה לו לגלות את אור החסדים, כי רבי שמעון בר יוחאי, אומר רבנו הרי הקדוש, הוא היה הראשון שיכל לגלות את אור החסדים בכזה התגלות גדולה, שהוא כתב את הזוהר הקדוש, שזה תחילת השורש של פנימיות התורה,
מה הוא אמר על הזוהר הקדוש? הוא אמר, באי חיבורה איפקון מגלותה. בחיבור הזה הוא התכוון, בפשט הוא התכוון, החיבור, מה שחיברתי את הזוהר, מה שהתחבר עכשיו הזוהר, אז בזה יצאו מן הגלות. זה פירוש אחד, אבל יש בזה עוד פירוש. באי חיבורה, בחיבור הזה שיש בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בזה נצא מהגלות. אז זה נקרא באור, הבחינה השנייה של אור החסדים, וזה מתגלה בחג סוכות, על ידי מצוות סוכה ועל ידי מצוות ארבעת המינים. ואנחנו צריכים לכוון, יש על זה כוונות, אנחנו מכוונים, שאנחנו מתחברים עם אור החסדים, ולהתחבר עם החסדים זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא ולהתחבר עם נשמות ישראל. לקבל את היכולת לדון את השני לכף זכות, עין טובה. זה בכלליות. מוסיפים על זה, אומר רבי נתן, יש בחג הסוכות מצווה מאוד מאוד מיוחדת, אבל המצווה הזאת קיימת רק שבית המקדש קיים. אנחנו היום עושים זכר למצווה הזאת. מה זה השמחה הזאת? מה זה המצווה הזאת? שמחת בית השואבה. והגמרא ידוע, הגמרא במסכת סוכה אומרת, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. מה הייתה המצווה? כשבית המקדש היה קיים, מה זה בעצם? השמחת בית השואבה זה שמחה על המצווה. הייתה מצווה שנקראת מצוות ניסוח המים, או שאיבת המים, לכן זה נקרא בית השואבה, ולגודל החשיבות של המצווה הזאת היו עושים שמחה בבית המקדש. והשמחה הזאת נקראת שמחת בית השואבה. זה השמחה שבגלל המצווה. מה זה הייתה המצווה הזאת? המצווה הזאת הייתה אחת המצוות הכי פשוטות. הייתה מצווה מאוד מאוד פשוטה, מאוד קלה ומאוד פשוטה. מה הייתה המצווה הזאת? היה בבית המקדש, כידוע, היה מזבח. על גג המזבח, במקום שהכהנים היו עולים, ומשם זורקים את הקורבנות על האש, היה שם שני נקבים. באחד מפינות המזבח היו שני נקבים. הנקבים האלה היה בהם צינורות חלולים שיורדים עד קרקעית המזבח. בקרקעית המזבח היו המשך של הצינורות האלה בטבע. ככה זה היה בנוי. ממתי זה היה בנוי ככה? ממתי היה בנוי הצינורות בתוך הקרקע, מתחת למזבח, היו יורדים עד לתאומות. היה עמוק, צינורות שמגיעים עמוק. הצינורות האלה, לא בן אדם עשה אותם, אלא ככה הם בטבע. בטבע של המקום הזה, מתחת למזבח, מוכנים שתי הצינורות האלה. חז"ל אומרים, ממתי הם מוכנים? מששת ימי בראשית. אומר הזוהר הקדוש, הצינורות האלה נקראים השיטין. השיטין זה הכוונה, הצינורות האלה שיורדים עד לתאומות. אומר הזוהר הקדוש, זה הכוונה בראשית. מה זה בראשית? ברא שיט. ברא את השיטין. זה הכתוב בזוהר הקדוש. שהצינורות האלה שיורדים עד לתאומות נבראו בששת ימי בראשית. וזה נרמז במילה בראשית. אז זה השיטין שיורדים עד לתאומות. מי שגילה אותם, הראשון שגילה אותם, זה היה דוד המלך, שגילה את השיטין. השתי צינורות האלה מחוברים עד לגג המזבח, כמו שאמרנו, בצינורות חלולים, במזבח עצמו. בשביל מה? מה היו עושים עם שתי הצינורות האלה? בפתח אחד למעלה היה מצווה שנקראת ניסוח היין. כמעט על כל הקורבנות, כל קורבן שהיו מקריבים בבית המקדש, היו מנסחים, היו שופכים יין מתוך כלי מיוחד לתוך הצינור הזה, היין היה יורד עד לתאומות. זה כמעט כל הקורבנות, כל יום בשנה היה מצוות ניסוח היין. מצוות ניסוח המים, זה הצינור השני, היה אך ורק בסוכות. רק בסוכות, בשבעה ימים של סוכות, היה מצוות ניסוח המים. איך היו עושים את זה? מתחת, מי שמכיר את זה, למרגלות ירושלים, מרגלות בית המקדש, יש מעיין. שהמעיין הזה, אתם יודעים איך קוראים לו? מתחת לעיר דוד היום, מעיין השילוח. המעיין הזה, אתם יודעים מי היה הראשון שטבל במעיין הזה? אדם הראשון. הראשון שטבל במעיין הזה, אדם הראשון. אחר כך צדיקים ונביאים ומלכים, זה היה המעיין שלהם, כל הקהלים הגדולים, שהיו טובלים, לפני יום כיפור, היו טובלים במעיין הזה. מעיין עם קדושה והיסטוריה מאוד מאוד גדולה. אפשר לטבול לזה, עד היום אפשר לטבול במעיין הזה. היו צריכים, המצווה הייתה, שהיו יורדים כהנים לפנות בוקר אל המעיין, מבית המקדש אל המעיין, כמה דקות הליכה, עם כלים מיוחדים, שואבים מתוך מעיין השילוח, שואבים מים, בערך
בערך ליטר מים, שלוש לוגין זה בערך ליטר מים, היו שובים את המים, והיו לוקחים את המים לבית המקדש. היו עולים עם המים על גג המזבח, בשעה שהיו מקריבים את הקורבן הראשון של היום, זה נקרא תמיד של שחר, זה בערך בנץ החמה, היו מקריבים אותו, היו שופכים את המים לצינור השני. זה נקרא, זה מצוות ניסוח המים, וזה רק, רק שבעה ימים בשנה, בסוכות, זה הכל. אין את המצווה הזאת בשום יום אחר בשנה. הצינור השני כל השנה פנוי, לא משתמשים בו, ביין כל יום, במים רק את השבעת הימים האלה. כל שמחת בית השואבה הייתה בגלל המצווה הזאת של לנסח את המים. ועל זה הגמרא אומרת, הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, בזמן סוכות שהיה בית המקדש, סליחה, לא רבי, רבי יהושע, לא רבי יהושע בן לוי, אומר רבי יהושע, אומר, היינו נוהגים שלא לישון כל השבעה ימים. הגמרא כבר שואלת, לא, לא מצאנו בן אדם ששבעה ימים לא ישן, וזה, אז הגמרא מתרצת, היינו הכוונה מנמנמים על הכתפיים של החבר שלנו. כל השבעה ימים. מה היו עושים בבית המקדש? כל היום היה עבודות בבית המקדש, תפילה, לימוד, כל אחד מה שיעשה. בשקיעת החמה, כל יום בסוכות, חוץ משבת, ביום טוב הראשון, כל יום בסוכות, בשקיעת החמה, היו מגיעים כל הצדיקים של עם ישראל, כל התלמידי חכמים, רבן שמעון בן גמליאל, רבי עקיבא, כל הצדיקים, היו מגיעים לבית המקדש, והיו רוקדים עד שעה אחת אחרי נץ החמה, כל הלילה, משקיעת החמה עד כל הלילה, זה יוצא בזמן סוכות, זה יוצא בערך 13 שעות, 13 שעות רצוף, היו רוקדים בבית המקדש. אומרת הגמרא, לא כל בן אדם היה יכול לרקוד שם, רק גדולי תלמידי החכמים היו רוקדים שם, ולא ראו כאלה ריקודים מעולם. מה שרבן שמעון, הגמרא אומר, מה שהיו רואים אצל גדולי החכמים, לא ראו ריקודים כאלה בעולם. אין עוד שום מועדון, שום מסיבה בכדור הארץ שהיו כאלה, כאלה ריקודים. אפילו אנשים לקחו את החומרים שנותנים את הכוח לרקוד את הריקודים הכי גדולים, הכי הרבה זמן, הם לא מתקרבים לאחד חלקי מיליון מהריקודים שהיה בבית המקדש, בשמחת בית השואבה. כל זה הגמרא במסכת סוכה מספרת. הגמרא מספרת שרבן שמעון בן גמליאל, היה לוקח שמונה אבוקות של אש, של אור, הכוונה של אש, שמונה אבוקות, וכל הזמן היה, והיה לו ביד רק אבוקה אחת, ושמונה ושבעה היו כל הזמן באוויר. מישהו יכול בעולם לעשות כזה דבר? לזרוק שמונה אבוקות, שיש לו כל הזמן ביד אבוקה אחת ושבע באוויר. אני לא יודע, בפשטות אין בן אדם אחד בעולם שיכול לעשות כזה דבר. הגמרא אומרת, רבן שמעון בן גמליאל היה עושה את זה. אחרי שהיה גומר את הלהטוטים האלה, אומרת הגמרא, הוא היה עושה קידה להשתחוויה, היה משתחווה, כל זה תוך כדי שמחה וריקודים. מה שאף אדם בעולם, אומרת הגמרא, לא יכול לעשות. אתם יודעים איך היה משתחווה? היה משתחווה שהוא נשען רק על האגודל שלו. זה נקרא קידה. האצבעות של הידיים שוכב על הרצפה, כמו בשכיבת סמיכה, אבל לא שכיבת סמיכה, שכיבת סמיכה, כל כף היד. רק על האגודל של הידיים ועל האגודלים של הרגל. אז הגמרא אומרת, אין אדם בעולם שיכול לעשות את זה, רק רבן שמעון בן גמליאל יכול לעשות את זה. והיו ככה רוקדים כל הלילה מגודל המצווה של ניסוח המים. מה שאנחנו היום עושים שמחת בית השואבה, זה זכר לשמחה שהייתה בבית המקדש. ואנחנו מחכים, יהיה לנו בית מקדש, בעזרת השם, אנחנו מקווים שיכול להיות שביום חמישי בלילה, מוצא יום טוב הראשון, כבר נהיה בבית המקדש, נרקוד שם, נראה את כל התלמידי חכמים, כולם יבואו, ירקדו שם. זה יהיה מאוד מעניין לראות את הרב עובדיה וכל הצדיקים, רוקדים. הגמרא אומרת, וכל ישראל מסתכלים עליהם. כל ישראל מסתכלים על הריקודים שלהם. ומה היה קורה? אז אומרת הגמרא, היה נמשך רוח הקודש על כל מי שהיה שם. כל הלילה היו מקבלים אורות כאלה, אורות כאלה שאי אפשר בכלל לתאר מה היה קורה בזמן הזה. אומר רבי נתן, מדוע המצווה הזאת גורמת לשמחה כל כך גדולה? מה המיוחד דווקא בשמחה הזאת? של מצוות בית השואבה, שדווקא בסך הכל, בפשטות, מה זה מצווה פשוטה? לקחת מים, למזוג את זה לתוך הכוס, והמים האלה יורדים דרך הצינורות, דרך הנקבים, עד לתאומות, ומחלחלים שם, מגיעים לאן שהם מגיעים. מדוע דווקא המצווה הזאת היא מצווה כל כך
יקרה וחשובה שהיו עושים מזה כזאת שמחה. אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. הוא אומר, מים כידוע זה אין תורה אלא מים. או תפילה, זה גם כן בחינה של חסדים גדולים המים. הוא אומר, על ידי מצוות ניסוח המים היו ממשיכים התעוררות של אמונה ושל תשובה למי? לנשמות שנמצאות בתאומות. יש כאלה נשמות שנפלו, זה נקרא לנוגבה דתאום הרבה. תאום אל תאום קורא לכל צינוריך. כל משבריך וגליך עליי עברו. מה זה תאום אל תאום קורא לכל צינוריך? זה חברים שנמצאים בתאומות, קוראים אחד לשני דרך צינורות, דרך איזה פתחים. הם קוראים אחד לשני. אנחנו יודעים, הדור שלנו בכלליות הוא בתוך התאום. אבל יש נשמות שנפלו לתוך תאומות. הנשמות האלה מאוד מאוד קשה לעורר אותם, קשה להם מאוד מאוד להתעורר ולראות את האמת. מדוע? כי הם נמצאים בחושך מאוד מאוד גדול. הכי קשה זה לעורר את הנשמות שנמצאים בתוך התאומות. הניסוח המים, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מצוות ניסוח המים, מה זה היה? היו שופכים בבית המקדש, היו שופכים מים לתוך השיטין, היו מגיעים עד לתאומות, אומר, היו ממשיכים אור גדול ועצום לנשמות שנמצאות בתוך התאומות, כדי לעורר אותם בתשובה ובאמונה, ועל ידי זה היו מחזירים את כל עם ישראל בתשובה. אומר, לכן הייתה שמחה כל כך גדולה. כי אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא יותר גדולה מאשר נשמה של אדם שנמצא רחוק, מתקרב וחוזר הביתה. כל יהודי שמסתובב איפה שהוא מסתובב, הוא מסתובב בחוץ. כשהוא חוזר בתשובה, הוא חוזר הביתה. כי איפה הביתה האמיתי של יהודי? רק באמונה, רק בקרבה לקדוש ברוך הוא. כשהבנים של הקדוש ברוך הוא חוזרים הביתה, אין שמחה יותר גדולה מזה לפני הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, מזה היה נמשך השמחה פה בעולם שלנו. שמחת בית השואבה היה מגודל השמחה שהיה מתעוררת למעלה, כי על ידי ניסוח המים היו ממשיכים. מים חיים זה תורה, אמונה, תשובה לנשמות שנפלו לתאומות הכי רחוקות, לנשמות הכי רחוקות. היה מעורר בתשובה את כל עם ישראל מצוות ניסוח המים. הנשמות הכי רחוקות היו מתעוררות מזה בתשובה. לכן הייתה שמחה כל כך גדולה. אומר רבי נתן, ועכשיו שאין לנו בית המקדש ואין לנו מצוות ניסוח המים, אז איך אנחנו מעוררים, איך אנחנו מעוררים את הנשמות הכי רחוקות? אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד מאוד. הוא אומר, זה העבודה של הצדיק האמת. כל העניין של צדיק האמת זה לקיים מצוות ניסוח המים. הוא בא לעולם הזה כשאין בית מקדש, שהכהנים לא יכולים לקיים, שאין בית מקדש, שהכהנים לא יכולים לעשות ניסוח המים. הצדיק האמת עושה את מצוות ניסוח המים. מה הכוונה? הוא ממשיך לתוך התאומות מים חיים, אור של תשובה, של תורה, של אמונה, לנשמות הכי הכי רחוקות, ועל ידי זה הוא מקיים בשורש הרוחני את מצוות ניסוח המים. אומר רבי נתן, וזה עומק עומק הדבר, שהרבנו אמר, רבנו אמר, כל יהודי יש לו פסוק, ידוע, שכל יהודי יש לו פסוק בתנ"ך. רבי שמעון בר יוחאי, רבנו גילה את הפסוק של רבי שמעון בר יוחאי, בספר דניאל, עיר וקדיש, מן שמי הנחית. מה זה עיר וקדיש מן שמי הנחית? זה בארמית, מלאך קדוש שיורד מן השמיים. למה רבי שמעון נקרא מלאך קדוש שיורד מן השמיים? כי הוא היה הראשון להתחיל לגלות את האור הזה. כמו שאמרנו קודם, רבי שמעון היה הראשון שהתחיל לגלות את האור של החסדים. אבל צדיק אחד לא יכול להשלים את כל העבודה. הוא התחיל לגלות עד מקום מסוים. באו עוד צדיקים, הורידו את זה, הורידו את זה, הורידו את זה. ורבינו אמר, והעבודה שלי זה להיות נחל נובע, מקור חוכמה, ראשי תיבות, נחמה. והראשי תיבות שרבינו אמר, פה הוא נרמז בפסוק הזה, נחל נובע מקור חוכמה, להמשיך את האור של החסד, החוכמה והאמונה בבחינת נחל נובע. מאיפה הנחל נובע? מהמעיינות, מהתאומות. המים נובעים מהתאומות. רבינו אמר, העבודה שלי זה להשלים את זה, להמשיך את המים למקומות הכי הכי נמוכים והכי רחוקים. הצדיק מקיים את מצוות ניסוח המים. למטה למטה בתאומות, הצדיק מקיים את זה. כך אומר רבי נתן. לכן, כפי קיום המצווה הזאת, הכוונה ניסוח המים, הכוונה להמשיך אור של אמונה, של תשובה לרחוקים, אז אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא יותר גדולה מזה, וכשהקדוש ברוך הוא שמח, הוא משמח אותנו. כשהקדוש ברוך הוא משמח אותנו, לא צריך לעשות מסיבה. יש כאלה שנוסעים לטיבט, אני שמעתי שיש כאלה מסיבות בטיבט, בהימלאיה, בהודו, כל מיני מסיבות מאוד מיוחדות, עם כל מיני אמצעים מסמכים, זה נקרא. יש דוכן של אמצעים מסמכים. אז תיקח כדור כזה, אתה 3-8 שעות תצחק.
תיקח כדור כזה, ששבע שעות תהיה בעולם האצילות. יש כל מיני. פה, כשהקדוש ברוך הוא משמח, לא צריך שום דבר. זה הרבה יותר חזק מכל הכדורים, זה הרבה יותר חזק מכל המסיבות. למה? זה שמחה אמיתית, זה שמחה שנובעת מתוך השורש של הנשמה של האדם היהודי, אין שמחה יותר מזה. אז אומר רבי נתן, ששורש שמחת בית השואבה זה קירוב הרחוקים. אפילו שבפועל לא היו מקרבים עכשיו את הרחוקים, אחרים ממשיכים את האור שיקרב אותם, כבר היה מתגלה את השמחה הזאת. זה שמחת בית השואבה. כשראיתי את הדברים האלה, אמרתי, עכשיו אני מבין את השמחה שיש באומן בראש השנה. למה? מכיוון שרבנו אמר שמראש השנה אצל הצדיק, מהקיבוץ של הצדיק, נמשך אור של תשובה לכל נשמות ישראל. אז אני כבר, ברוך השם, 23, 24 שנים נוסעים לאומה, תמיד אני מתפלא. ראש השנה ימי דין, וברוך השם, מגיעים לציון, בתוך הציון, בחצר, אתה שומע צעקות ובחיות, כל הנשמות צועקות מעומק עומק הלב. אבל אתה יוצא מהציון, אתה לא מבין מה זה, מה הולך בחוץ? כזה אור גדול של שמחה, אנשים אפילו לא שמים לב, הם רוקדים. זה לא שבן אדם יוצא לרחוב ומחליט שהוא הולך לרקוד. הוא מגיע לרחוב, הרחוב מרקיד אותו כבר. היה לנו חלון מעל הרחוב, אז הייתי, שמתי לב, אנשים הולכים, הם עוברים דרך איזה הצומת בפושקין, רק עוברים שם, מתחילים לרקוד. משהו פתאום תופס אותם, מתחיל להרקיד אותם. השמחה הזאת, זה שמחת בית השואבה. שממשיכים את האור לכל הנשמות הרחוקות, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שבחג הסוכות הזה נזכה כבר לעשות את זה בירושלים, מסוכת אורו של לוויתן, מסוכת דוד, ועל כל פנים נכוון שאנחנו ממשיכים את כל הבחינות האלה לכל עם ישראל.